שנים ארגון ישראל שלי חשף מפגש די מדהים שהתקיים ברמאללה, שבו רב המחבלים סלאח חרורי מפרגן לחבר כנסת ישראלי. בואו נראה, הצלחנו לאתר את הוידאו הזה, בואו נראה אותו. בואו נראה, קדימה. وطبعا انا ايضا ارحب بالاخ ايمن عودي وباخواننا واهلنا في الارض المحتله عام 48 شعبنا الفلسطيني هناك ايضا يواجه معركه بنفس مستوى الخطوره التي نواجهها وربما اشد وعنصريه الحكومه الصهيونيه في الفتره الاخيره بتمرير قانون القوميه وفرض واقع انه المواطنين الحقيقيين في فلسطين الاصليين اللي هم أهل البلد يصبحوا مواطنين من درجة ثانية أو ثالثة. أيضا هناك معركة شرسة يخوضونها، ونحن في كل فلسطين وخارج فلسطين نخوض هذه المعركة. כן, ישי. אז אל הרורי בפרגן פה לאיימן עודה, וזה אירוע די נדיר, כי חמאס לא כל כך בפרגן לדמויות ערביות ישראליות. לרוב הם תופסים אותם לפעמים כבעלי נאמנות כפולה. יש את רעד סלאח שמפרגנים לו, אבל פה הוא ממש מפרגן לו לאיימן עודה. שנה אחרי זה יש את אירועי שומר החומות, אירוע שבו חמאס הצליח להפעיל את ערביי ישראל לתקוף יהודים במבצע מטורף, והאירוע הזה די נדיר, סלאח חרורי ממש הצליח באמת להגיע לחברה הערבית בישראל ולהפעיל אותה, ואנחנו רואים את הקשרים שהוא הצליח ליצור, והמפגש הזה ברמאללה הוא חלק מזה. תשמע, בלתי נתפס, נגיד איימן עודה, זהו, מסיים בעצם, זה לא... אבל יש דומים, זה לא, זה רק, הם רק מתחלפים, למה? כי אנחנו הפריירים, זה לא... צריך אבל לומר שמפלגת חדש זו מפלגה באמת הכי קיצונית שיש היום בכנסת, שתוקפת את ישראל על המבצע. תודה.